עבד שעות, שעה אחרי שעות אנחנו מפעילים את המחשב, נקווה שלא יתפוצץ. טוב, שיהיה לנו בשעה טובה. הוא הצלח. ושלא יצאו זיקוקים מהחדר הזה, בדקות הקרובות. יאללה. טוב, בוא תיקח אותו גם מפה. יצא חזק הייתי אומר, לא? כן. זה קטלני הנד? פגז. אין דברים כאלה. תומר רואה את זה נופל. הוא יראה את זה דרך המצלמה. הוא יגנף לו. פי, תראה גם מלמעלה. וואי, מלמעלה שם. היא נשפך כוס מים מלמעלה. נראה לי אני מת. פצצה לא נורמלית.